ומכאן הכתבות. אחת לזמן יוזמת המועצה האזורית הגליל העליון סיור פרויקטים שמקיימת המועצה ביישובי הגליל העליון, אליו מוזמנים חברי מליאת המועצה ונציגי הקיבוצים. גם חיים שפיר כתבנו התלווה לסיור. בשעת בוקר מתכנסת מליאת המועצה, מנהלי המחלקות ונציגים נוספים מהקיבוצים, והפעם במקום דיון בין 4 קירות הם יוצאים לסיור בפרויקטים שמקדמת המועצה ביישובים. המטרה היא להראות בקצה המזלג קצת מכל הפיתוח שאנחנו עושים באזור הזה. הפעם אנחנו גם נצרף בעיות ביטחוניות ופתרונות למיניהם. אחד הפרויקטים המשמעותיים שמקדמת המועצה הינו נושא הרחבת היישובים, תחום אשר יהווה פתרון עתידי לבעיית הדמוגרפיה. איך המועצה מעורבת בפרויקט הזה? היא זאת שמטפלת בדברים האלה מבחינת היישובים, ואפשר לומר שבסך הכל הצוות הזה עבד בהצלחה רבה. וכמובן, כתוצאה מההתארגנות הביטחונית של הגדר ושל התאורה ושל הכביש, נוצרה סיטואציה לעשות ולהשלים את הדבר החשוב הזה בשבילנו. גם במלכיה שוקדים היום על הקמת שכונה קהילתית. באחרונה אושרה תוכנית מתאר חדשה למלכיה. בגבעה הזו אמורים לקום 120 חדרי מלון. הנושא בטיפול די מואץ ובקרוב יגיע אליכם. קודם כל, המועצה זה או המקום המרכזי או הנקודת אחיזה המרכזית שבה אנחנו נשענים עליה כדי לעשות כל הפרויקטים. למשל השכונה, שזה דבר שהוא מאוד מרכזי, מאוד חשוב לפיתוח מלכיה עצמה. המועצה היא זאת שלמעשה דחפה את משרד הביטחון עוד לפני הנסיגה לסלול כבישים עורפיים. צריך לזכור שכבישים עורפיים היו עוד לפני מבצע שלג, כמעט לכל אורך קו העימות, מראש הנקרה ועד אלינו. כביש העורפי נסלל על פי 2 קריטריונים שצה"ל קבע. קריטריון האחד, רוחק מהגבול, כדי שזה יהיה יותר רחוק מטווח נקל. העיקרון השני, שלא תהיה נצפות מהגבול. גם בעירון מקודם נושא הרחבת השכונה שהתבסס על הזזת גדר המערכת. בברעם פעלה המועצה האזורית להקמת בית ציודי משותף ל4 הקיבוצים בהר, מלכיה, עירון, ססה וברעם. האם זה לא יותר חשוב שהחבר שנמצא במצב שצריך להיכנס לבית ציוד יהיה צמוד לבית שלו ולא במרכז? כמובן שתמיד עדיף כל אחד להישאר בביתו עד כמה שאפשר, אבל ברגע שבאמת צריך משהו בית חולים, אז עדיף שזה יהיה כמה שיותר קרוב, ולכן החלטנו לעשות את זה על ההר כדי לא לחפש יותר רחוק. אני רוצה להזכיר, ולנסי 14 או 15 בתים סיעודיים מאחורינו כבר, רובם ככולם מבוצעים על בסיס של מבנים ישנים, מבנה ישן ששוקם. זהו בית סיעודי, 18 מיטות שיאושר על ידי משרד הבריאות, והמועצה, מחלקת הבריאות של המועצה, ליוותה את הבנייה, וכמובן תקציבים באו דרך משרדי הממשלה, תמכו בנו. הסיור נמשך גם לפרויקטים נוספים בקדרים, כפר הנשיא, תפוח פייס בכפר בלום ומרכז קלור למוזיקה ולמחול. אנחנו ביקשנו את דעתם של מספר חברי מליאה על הסיור והפרויקטים שמקדמת המועצה. אני חושבת שזה גם קצת לצאת מהשגרה, לראות שדברים קיימים, לגרות קצת את הציבור האחר של המזכירים או של נושאי המשרות למיניהם, במה אפשר ואיפה המועצה תומכת ואיך אפשר להיעזר בה. יש בזה גם חלק מהתרומה. ומבורך, מי שחשב אחרת לא הגיע. אנחנו בסך הכל כל פעם מאשרים תקציב מועצה לשנה נוספת. צריכים לראות איפה שמים את הכסף, לא רק על הנייר. זה הרבה יותר מעניין לראות את זה בחיים. ואני בהחלט חושבת שחשוב שאנשים שפעילים בקיבוצים ידעו לאן זה בסוף הולך הכסף באופן מעשי. יום מאוד מאוד חשוב, א', להתעדכן מה קורה במועצה, וב', להיפגש אחד עם השני, בעיקר עם מנהלי המחלקות, שרואים קצת פחות, כי עם המזכירים אנחנו מפגשים אחת לחודש. יום חשוב, אנחנו בסוף היום מעודכנים, וגם מעודכנים בפרטים ממנהלי המחלקות. ועדיין בתחום הפרויקטים.
שנה לאחר יציאת צה"ל מלבנון מושלם פרויקט המיגון ביישובי המועצה האזורית הגליל העליון, וישראל אשן התבקש על ידינו להכין כתבה המסכמת את הפרויקט. בואו ונצפה בה. 18 שנה הייתה גדר המערכת על גבול הלבנון כמעט בלתי מאיימת, אך שריקת הקטיושות מעל ראשיהם של תושבי יישובי הגדר, בדרכן לזרוע הרס וחורבן בקריית שמונה וסביבותיה, הבריחו אותם אל המקלטים וחדרי הביטחון. אנחנו רוצים לדעת מה יהיה בכל המקרה. מרגע שהבינו תושבי האזור שממשלת ישראל החליטה לצאת מלבנון בלא הסכם שיביא שקט ושלווה לתושבי הצפון, נראו על המסך של המגזין על האצבע הפגנות של דאגה וחוסר ודאות מעיקים. אין לנו שום מושג ושום מילה חד משמעית לגבי משהו שהולך להיות בביטחון. אני לא יודעת כלום. אני מאוד דואגת. מה שאני יודע שבוודאות אין שום ודאות. אז לא יודעים כיצד להיערך. באי ודאות, no news זה bad news. אין תסריט ברור. זאת הנקודה, בגלל זה החששות. עדיין ערפל קרב. לא רוצה לחשוב מה יהיה יום אחרי. אחר כך, ללא הכנה מוקדמת, בלילה מרגש של אש ותמרות עשן, התגשמה פתאום המשאלה להחזיר את הבנים הביתה. ומראה החיזבאללה החוגגים את ניצחונם, קרוב ומוחשי להחריב. ושוב בעל האצבע נראו פרנסי הקהילה המודאגים, דורשים בשם היישובים שעל הגדר ביטחון. ההבחנה וההגדרה של יישוב סמוך גדר היא הגדרה צבאית. בתוך הגדר חוגגים הקיבוצים את חג השבועות, מנסים לשמור על כמה ערכי מסורת שלא יברחו להם דרך החלון כשהשינויים בדלת. על הביטחון אחרי שנה מאז יצא צה"ל מלבנון לא מאמרים, ואת כולם מלווה הרגשה שזה עוד לא סוף פסוק, וצריך להיות מוכנים. אחרי שנה של שקט מתוח, כמוהו לא ידעו התושבים יותר מ-20 שנה, מעלה מחלקת הביטחון של המועצה האזורית את ביקורי חליפת המיגון החדשה ליישובים. זו אמורה לתת מענה לצרכים החדשים הנובעים מהשינוי בהיערכות צה"ל על גדר המערכת אל מול אויב שלא הניח את נשק הטרור מידו. למעשה, כבר בחג השבועות 99 הניחה המועצה האזורית על שולחן משרד הביטחון וצה"ל נייר עמדה שבין עקרונותיו המנחים היה סעיף מרכזי, בנייה מחודשת של מרכיבי הביטחון ביישוב. צריך לזכור שהמערכות הביטחון שהיו וקיימות סביב הקיבוצים נבנו לפני כ-30 שנה. כבישים, גדרות, תאורת גדר, שערים חשמליים, עמדות שמירה, מחסני נשק, מערכות כריזה, כל המרכיבים האלה חודשו ושופרו לרמה חדשה. היישובים אופיינו על ידי פיקוד העורף לשתי רמות סיכון על פי קרבתם לגדר. 10 יישובים הוגדרו כיישובים סמוכי גדר, 12 כיישובי קו עימות. מכך נגזרה חליפת המיגון החדשה לכל אחד מהם. הצגנו את הגישה שאנחנו הולכים עם הרצונות של הקיבוץ בביצוע מרכיבי הביטחון במסגרת התקציבית הקשיחה שנקבעה על ידי פיקוד העורף. במועצה לא נתנו לפרויקט לחמוק מידיהם. כבר משלב ההחלטה היו החוזים לביצוע בין משרד הביטחון למועצה בלבד. היא הוציאה את החוזים לקבלני המשנה, פיקחה עליהם ודאגה לתכנון וניהול משלב הגדרת הפרויקט ועד מסירת העבודה הגמורה לפיקוד העורף ולמשרד הביטחון. אני חושב שמועצה אזורית גליל עליון נערכה בצורה יוצאת מן הכלל. שיתוף פעולה מלא עם מערכת הביטחון בכל מה שקשור לבניית מרכיבי הביטחון החדשים, בכל מה שקשור לאמצעי המיגון, והדרך עוד ארוכה, לא סיימנו. מדובר פה למעשה על 30 מיליון ש"ח, לא מוכרחים לבזבז את זה רק על מגדלים ועל גדרות, אפשר להרחיב את הקיבוץ קצת, אפשר לעשות כבישים, חניות, ואת זה ניצלנו. לזכותו של צה"ל
משרד הביטחון, שהם שיתפו פעולה יוצא מן הכלל איתנו. הפרויקט היה מנוף להרחבת שטח היישובים כהכנה לבניית שכונות חדשות. המועצה ואנשי היישובים ניצלו היטב את המומנטום, וב-11 יישובים נוספו שטחים חדשים בתוך גדר היישוב החדשה. עשו כאן סיבוב ובדקו מה עם הצרכים, מה מתאים באופן ספציפי לעירון. ומה שיפה זה ראו גם במבט קדימה מה מתאים לעירון ביחד עם המצב הביטחוני, אם זה תוספת של שטח להגדלת היישוב ושיהיה מקום להכניס יותר חברים. אילן, הרב"ש של עירון, רואה לטווח רחוק. הדיאלוג שלו עם המועצה, כמו זה של רב"שים בקיבוצים אחרים, היה קריטי להצלחתו של הפרויקט. הרב"שים הנושאים בנטל הביטחון כל ימות השנה חשים אחריות אישית להצלחת הפרויקט והיו שותפים בכל שלביו. היו הצעות בהתחלה לשים בלונים פרוחים ומצלמות או כל מיני דברים אחרים. אנחנו הרחבנו בצורה הפשוטה ביותר פשוט. עשינו הרחבה של גדר המערכת, המועצה בנתה גדר מערכת חדשה היקפית, לכל זה תאורה חדשה היקפית. היה שיתוף פעולה טוב. לפני שהתחילו את כל העבודות, ישבה הנהלת הקהילה יחד איתי, עם נציגים של פיקוד העורף, עם קב"ט מועצה, וכל מה שביקשנו תוקן. תמיד יש מה לעשות, אנחנו מבקשים עוד כל מיני דברים פה ושם, אבל בגדול המועצה מאוד הולכת לקראתנו, תומכת בנו. בסך הכל נבנתה גדר חדשה ב-22 קיבוצים, באורך כולל של 52 קילומטר, בעלות כוללת של כ8 מיליון שקלים. נסללו ושופצו ב-20 קיבוצים כבישי מערכת חדשים, באורך של 48 קילומטר, בעלות כוללת של כ2 מיליון שקלים. שוקמה תאורת גדר על ידי החלפת מערכת חשמל מיושנת בכבל מרכזי חדש, עמודים ונורות, בעלות כוללת של כ3 מיליון שקלים. נבנו, שוקמו והועתקו 18 ביתני שמירה, בעלות של כ400,000 שקלים. נוספו למעלה מ12 קילומטר גדרות במסגרת הרחבות שכונתיות הכוללות תשתיות, כבישים, גדר, תאורה ועוד. נבנו 4 מקלטים עיליים חדשים ושופצו וחודשו 23 מקלטים ב-22 קיבוצים. בסך הכל הושקעו 21 מיליון שקלים בחליפת המיגון החדשה של היישובים. אני לא מאמין שהגדר החדשה והיפה היא תמנע ממחבלים להיכנס, אבל זה תורם להרגשה. אני עם היד על הדופק כל הזמן, באים, שואלים, אני מנסה להרגיע, מצד שני אני גם אומר את האמת, אי אפשר לדעת. אני בדרך כלל ישן טוב בלילה,
תוכנת הלילה שלי היא לא נגזרת מהפרויקט הזה, או רק מהפרויקט הזה, נגזרת בעיקר מהמוכנות של התושבים ושל היישובים להיות שותפים בהגנה על עצמם, להיות שותפים בהחזקת מרכיבי הביטחון, באכפתיות שלהם, במעורבות שלהם בכל תחומי הביטחון סביב היישוב שלהם. ובקטע הזה יש לנו עוד הרבה מה לעשות. צריך לישון טוב בלילה, אבל צריך לתכנן, לחשוב כל הזמן מה יכול לקרות, לקחת את הדבר הגרוע ביותר ולהתכונן אליו. עד כאן תוכניתנו, מבטיחים להתראות במגזין הבא.